רעש לבכר יצחק וטליה אימאס, השם ייקום דמם. היום אנחנו נמצאים במצב, יש מלחמות, מלחמה בדרום, כל מיני גויים עומדים עלינו, רוצים לחלות אותנו, ואנחנו צריכים להבין מה שכתוב בחומש. רק עכשיו זכיתי לעלות פה עם איש שמדבר הרבה על טעם החיים, על החשיבות של ללמוד את החומש לטעמיו, ומי שלומד את החומש טוב לטעמים, עם הטעמים, ומבין מה קורה שם, אז זה נותן לו הבנה בלימוד התורה ובלדעת את רצון השם. מי שרוצה לדעת את רצון השם, לא צריך ללכת, יש מדרש, מי שרוצה ללמוד את רצון השם, ילמד אגדה, אבל לפני הכל, מי שרוצה לדעת את רצון השם, צריך לקחת את האיגרת שלו, את המכתב שהוא כתב לנו, את ספר התורה, שהניח לנו, הניח אותו מצד ארון ברית השם. מי שרוצה לדעת מה ברית השם אומרת, אז הולך לספר התורה ופותח אותו. ספר התורה מונח פה, תמון יחד עם הארון, ולנו יש ספרי תורה שהם העתקה מהספר התורה הזה. אז מה שצריך לעשות, מי שרוצה לדעת את רצון השם, צריך ללמוד את ספר התורה. אז זה דבר ראשון שצריך. אז בואו נראה מה כתוב בפרשת השבוע, ספר התורה אומר לנו. ותר, והנה יצחק יראה את ישמעאל מצחק. שרה רואה את ישמעאל מצחק. היא אומרת לאברהם אבינו, גרש העמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני עם יצחק. אז ויירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. מה שרה אומרת? גרש העמה הזאת ואת בנה. אז אנחנו צריכים ללמוד משרה עמנו. מה שהיא אומרת, בעניין הזה כתוב שחייבים לשמוע בקולה. יש מצוות עשה, גרש העמה הזאת ואת בנה. אז אם העמה ואת בנה, הכוונה כמובן כל צאצאי בנה וכל מי שמתייחס וכל מי שמרגיש שהוא קשור לזה. גרש העמה הזאת ואת בנה. אז קם אברהם בבוקר, לוקח לחם, חמת מים, נותן אל הגר ואת הילד וישלחיה. לאיפה? למדבר באר שבע, ומשם ותיקח לו אמו אישה בארץ מצרים. מה שאנחנו צריכים זה מי שלא רוצה שיגרשו אותו, אז הוא צריך לסיים בצורה אחרת. אבל בעיקרון לגרש את כולם מצרימה, זה לא כזה רחוק משם. מעזה ירדו עוד קצת דרומה, לגרש אותם, שיקחו כמה אנשים שהם רוצים, מצידי כל אחד 72 בתולות במצרים. העיקר שיגרשו מהמקום כאן, וזה התפקיד שלנו, לעשות גרש העמה הזאת ואת בנה. כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני, עם יצחק.